עטר, מויאל ימינה לעזוז, בן דיין מגיע אליו, הנה ההגבהה, איזה שער! וואו וואו, מה עשה הילד? אלירן עטר, יש לכם את שער העונה, שער העונות, מדהים, מדהים, איזה ביצוע מושלם, איזה ביצוע מופלא, אף אחד לא מבין, אף אחד לא יודע איך הוא עשה את זה. איזה ילד אדיר, איזה כיף ואיזה עונג לראות את הביצוע הזה. שימו לב, בום, אל בין החיבורים, שטראובר לא יכול לעשות שום דבר, כולם כאן על הרגליים, גם אנחנו מריעים לאלירן עטר ואומרים לו תודה רבה ילד על הרגע המופלא הזה. שער קסום, שער מדהים, אין מה להגיד, יכולת פשוט נהדרת של השחקן הזה, הגבהה של עזוז, אבל ההגבהה היא לא כל כך טובה, היא כלפי חוץ. תראה מה שהוא עושה הווירטואוז הזה, אין פשוט מילים לתאר את השער הנהדר הזה. כל הכבוד לגיא לוזון על הקרדיט שהוא נותן לו, כל הכבוד לדמאיו ולחזי מגן שהחזירו את הילד הזה אחרי שעשה את זה כמה עבירות. גביע המדינה מגיע ב-14 בפברואר